מאז שהייתי ילד חלמתי להיות חופשי. כדי להגשים את החלום הזה, הבנתי שאני צריך לבנות לעצמי חופש כלכלי. ואם אני לא אתחיל היום, אף אחד לא יעשה זאת בשבילי. אם אתם רוצים לצאת מהמקום שבו אתם נמצאים היום, לבנות לעצמכם חיים טובים יותר ולהגשים את החלומות שלכם, ירשמו עכשיו כדי שגם אתם תוכלו לבנות את החופש הכלכלי שלכם. שלום, היום בתוכנית אני מארח את עמית אופיר. היום אנחנו נדבר על חופש כלכלי, על הסיפור של עמית אופיר ואיך הוא הגיע לשם, איך יוצרים חופש כלכלי, מהם הצעדים הראשונים, איך גם אתם יכולים לעשות את זה, איזה דרכים אני יכול לעשות את זה. כל זה בפרק הבא. אבל לפני זה, התוכנית שיעורים על הצלחה מיועדת לחבר'ה צעירים שמבינים שבבית הספר או באקדמיה הם לא יקבלו את הידע והכלים שהם זקוקים להם כדי להצליח בחיים. בתוכנית, מדי שבוע, ארח מומחים מעולמות תוכן שונים בנושאים כסף, עסקים והתפתחות אישית, במטרה לקבל את הידע והכלים הטובים ביותר שיעזרו לכם להצליח בחיים באמת. אז תרשמו לערוץ ותקבלו עדכון בכל פעם שמפורסם סרטון חדש. והיום, כמו שאמרתי, אנחנו עם עמית אופיר. עמית הוא יזם, הוא עשה דברים מדהימים, יש לו סיפור מעורר השראה, ואני כבר אתן לו כבר לדבר על עצמו. אז עמית, מה נשמע? מעולה, מה שלומך יובל? אני מעולה, כיף להיות פה, באמת כיף שיש לנו את השיחה הזו. עמית עוד רגע יספר על עצמו, אבל אני חייב להגיד אישית שאני מאוד מאוד מעריך אותו, כי הוא עשה דברים יוצאים מן הכלל, והוא פה היום כדי לספר לנו איך הוא עשה את זה ואיך גם אנחנו יכולים לעשות את זה. בכיף גדול, אני אשמח לשתף, כי זו דרך באמת שהרבה אנשים לוקחים ושואבים ממנה כוח, ועצם העובדה שאתה נמצא כאן, קודם כל מאוד מרגשת אותי, כי בסופו של דבר להגיע לתודעה של חבר'ה צעירים זה דבר שמאוד קשה לעשות באמת במסגרות הרגילות של בתי ספר ואקדמיה וכל המקומות הקונבנציונליים להשכלה, ולנו לא היה את זה בגיל שלנו. כשאנחנו היינו תלמידים אז אף אחד לא דיבר על כסף, ואם דיברו אז דיברו עליו דברים משמיצים ופחות שאפשר היה ללמוד מהם. ואני ממש שמח שאתה כאן, כי זה באמת הזדמנות לקחת את הניסיון והידע שצברתי ושיטה שתכף אני ארחיב עליה, שיכולה לעזור להרבה אנשים בגיל שלך, וכמובן גם צעירים ממך ואולי אפילו גם מבוגרים שצופים בסדרה הזאת, בתוכנית שלך ובכלל במה שאתה עושה. בעיניי זה מדהים הדרך שאתה עברת, בא לי לראיין אותך בכלל ולשמוע את הסיפור האישי שלך. זהו, יאללה, שוט, מה שאתה רוצה אני אספר בשמחה. יאללה, אז בוא נתחיל באמת. דבר ראשון שאני רוצה לשמוע זה רגע למי שלא מכיר אותך, מי אתה, מה אתה, ככה בקצרה. אז אני עמית אופיר, אני הבעלים של חברה שנקראת מינוף עסקי. זו חברה לייעוץ עסקי ופיתוח כישורים גם ברמה האישית, גם ברמה העסקית וגם ברמה הפיננסית. במהלך השנים עברתי טרנספורמציה מאוד דחופה, בוא נגיד ככה, כי התחלתי את הדרך כאומן, למדתי בבצלאל. כל האנשים שהיו מסביבי היו אנשים שדומים לי, שכסף לא מעניין אותם, שהם מפחדים ממנו, שהם בורחים ממנו, שהוא מאוד מאוד לא שייך לעולם שלהם. גם בבית ספר למדתי מקצועות אומנים, לא למדתי דברים שהם יותר מספריים, כן? כל הדברים האלה הטכניים והדברים הקרים של עולם המספרים מאוד רחוק ממני. ועם השנים, בגלל האהבה והתשוקה הגדולה לטיולים ולחופש וחיפוש אחרי היכולת שלי להתפרנס בכבוד מדברים שיש לי תשוקה אליהם ואני אוהב לעשות אותם, דחפה אותי פשוט בצורה מאוד מאוד קיצונית לחקור את העולם מזווית אחרת, מכיוון שונה, וכל פעם לחפש עוד ועוד כלים שיאפשרו לי גם להתפרנס ממה שאני אוהב, לחיות חיים עם הרבה מאוד משמעות, וביחד עם זאת גם להבין שכסף זה חלק מהעולם, חלק משמעותי מאוד. ולמדתי במהלך הדרך איך לעבוד איתו, למדתי להתחבר אליו, למדתי להבין מה המשמעות שלו בחיים שלי. והיום אנחנו מלמדים ונותנים באמת המון המון כלים והשכלה פיננסית לאנשים שרוצים לצאת לחופש כלכלי, מבלי שהם יתפשרו על אורח החיים שלהם, על העיסוק שלהם. אם הם אוהבים איזשהו תחום מסוים אז איך הם יכולים לעשות ממנו כסף בלי להתבייש,
בלי להגיד את זה ולהסיט את המבט, כי לא נעים לדבר על כסף או כל מיני דברים כאלו, להפך. כסף זה ממש כלי רכב, זה דלק, והוא למעשה מאפשר לנו לעשות דברים מדהימים בחיים שיכולים לעזור להרבה אנשים אחרים. וואו, באמת דבר גדול, והדרך שעברת היא גם, אני מניח, המון המון זיהוי והתנאיה מחדש על כל מיני דפוסים שהיו לך. כן, ניסוי ותהייה, כן. אז אני רוצה שבאמת נתחיל וניגע בזה. קודם כל, מה זה בכלל חופש כלכלי? איך אתה רואה את זה שנהיה על אותו קו? כן, אז חופש כלכלי זה הגדרה מאוד ברורה. זה למעשה היכולת שלך להתפרנס או להכניס כסף בצורה פסיבית שעולה על רמת המחיה שלך. כלומר, אם בן אדם מוציא 20,000 שקל כדי לחיות, כדי לגור בבית, לשלם ארנונה, מיסים, כל דבר שהוא משלם עבורו, וביחד עם זאת יש לו ערוץ נוסף של הכנסה שלא קשור לזמן שלו, שמכניס לו כסף בצורה יציבה ועולה על רמת ההכנסה הזאת, על אותם 20,000 שקלים, לצורך העניין 21,000 שקלים, אז אותו בן אדם יש לו את האפשרות, את החופש לבחור במה לעסוק, מה לעשות עם הזמן שלו, ושם קורה איזשהו קסם כזה שמאפשר לך להתחיל להסתכל על איך אתה מתפתח. איך אתה מתפתח ברמה האישית, איך אתה הופך להיות בן אדם שאתה רוצה להיות, איך אתה מגשים חלומות, איך אתה מתרגם מקורות, כל דבר למקור הכנסה נוסף. כלומר, כל חלום, כל חוויה, כל דבר שאתה יכול לעשות בחיים, אם אתה יודע לעשות את זה, הוא יכול להפוך למקור הכנסה עבורך. ככה, הפחד שלך מלהגשים חלום, כמו נגיד נסיעה שהייתה לי לפני כמה שנים לשחות עם לוויתנים בנורווגיה, בקוטב הצפוני, אתה אומר לעצמך, אוקיי, יש רוב האנשים חושבים של לנסוע ללפלנד, כן, לקוטב הצפוני, זה עולה המון כסף. אבל עם השנים למדתי איך להפוך חוויה כזו לחוויה שלא רק שהיא עולה כסף, אלא היא לא עולה כסף, היא גם יוצרת לך מקור הכנסה או מקורות הכנסה נוספים. כשאתה יודע לעשות דברים מהסוג הזה, אז חלומות זה דבר שאתה אומר, וואלה, הם לא עולים כל כך הרבה כסף, להפך, הם מייצרים כסף. וזה טרנספורמציה ואבולוציה של הרבה הרבה שנים של עבודה בעולם הגשמת החלומות. זה ממש מקצוע בפני עצמו, איך להשיג מטרות, איך להשיג יעדים, איך לכבוש כל דבר שאתה רוצה, לא משנה מה האתגרים ומה הבעיות שיש בדרך. ופשוט להסתכל על מטרה, להינהל עליה ולהגיד זה מספיק חשוב לי כדי שאני אגיע לזה ולעשות את זה. וואו, וואו, זה המון, זה, אז איך באמת, איזה דרכים אני יכול כדי להגשים את זה? אני אתן את הנקודת מבט רגע. כן. כי להמון חבר'ה צעירים, הם ברור שהיו רוצים לצאת לחופש כלכלי, מי לא היה רוצה, אבל אין להם שמץ של מושג איך לעשות את זה. איזה שיטה או דרכים יש שאני יכול לעשות את זה? כן, אז קודם כל, בשיטה שלי היא נקראת חופש כלכלי תוך 5 שנים. זו שיטה שלא משנה מה נקודת הפתיחה שלך, אתה יכול לבנות לעצמך חופש כלכלי על ידי הבנה של מספר דברים שאני תכף ארחיב עליהם. אני חושב שלא משנה מה נקודת הפתיחה, אלא איזה בן אדם אתה, אוקיי? כמה אתה באמת נחוש וכמה המשמעת העצמית שלך היא גבוהה. אפשר להגיד אפילו נאצית, כלומר ממש ברמה של להיות בן אדם שהוא מחודש לחודש פועל בדרך מסוימת ולא סוטל, לא שמאלה ולא ימינה. רוב האנשים זה לא מתאים להם, זה לא משהו שהם מסוגלים לעשות. הם היו רוצים, היו חולמים, נורא כיף לחשוב על זה, נורא כיף לשבת פה ולדמיין איך אני עושה מרתון, איך אני כובש את הפסגה של קודם נתתי לך אבן מהפסגה של האולימפוס, ויש גם במשרד שלי כאן אבן מהאברסט. הייתי, אתה יודע, כולם רוצים להגיע למקומות האלו של לכבוש את הפסגה, אבל אנחנו צריכים לזכור שזה דורש וגובה מחירים. כלומר, לא כולם מוכנים לשלם את המחירים שבשבילם, שנדרשים כדי להגיע לאותם תוצאות. כולם היו רוצים ליהנות מהפירות, אבל לא כולם מוכנים לשלם את המחיר בשביל זה. אז זה הצעד הראשון, נקרא לזה ככה אולי. אז מה, מה אתה לוקח מזה? להיות מוכן לשלם את המחיר. להבין. כן, קודם כל כן. כי אחד הדברים באמת, שלפחות גם אצלי, שאני התחלתי את זה, אמרתי, אוקיי, בוא נעשה את זה, אבל אתה לא מבין שזה דורש המון עבודה. זה קל להגיד כשאתה יושב על הספה בבית.
אז נראה לי שבאמת, אם ככה ניתן עוד מיקוד לזה, הצעד הראשון זה לשלם את המחיר, להיות מוכן. כן, להיות מוכן לשלם את המחיר, להבין שיש מחיר, יחד עם זאת, לא להיות בפוקוס על מה אתה משלם, אלא תמיד על מה אתה מרוויח. Okay. זאת אומרת, לא משלם עכשיו, נגיד, אם אני עושה פרסום בפייסבוק של 50 אלף שקל בחודש. נכון, זה לא משנה. אבל רוב האנשים את זה הם לא יהיו מוכנים לעשות. הם גם לא יהיו מוכנים להוציא 10,000 או 2,000 שקל. כי הם יגידו, מה אני אבזבז כסף, על מה אני שורף את הכסף. לעומת זאת, הפוקוס שצריך לבנות, זה שריר שצריך לאמן אותו, זה לא משנה כמה אני מוציא. מה שחשוב זה כמה נכנס בתמורה. זאת אומרת, אם אני עכשיו מוציא שקל, כמה כסף אני יכול להכניס בעזרתו. וזה לא קל לעשות את זה, אבל מי שמצליח לשנות את המיקוד ולהפסיק להסתכל על מה שהוא מוציא, יותר להסתכל על מה שהוא מכניס, אז זה יהיה לו יותר, הרבה יותר קל בעצם להתניע איזשהו מהלך שתמיד יוביל אותו, או ברוב המקרים, או אפילו אולי בחלק מהמקרים, כי גם יש כישלונות ויש אסונות ויש דברים לא צפויים, אבל אם תעשה את זה מספיק פעמים וגם תצמד לסביבה של אנשים שיכולים ללמד אותך לחסוך בזמן, במשאבים, במאמץ, שזה בעצם אנשים שעשו את הדרך בעצמם, יועצים וכל מיני מנטורים אחרים, כאלה ואחרים, הרבה פעמים אתה תחסוך את כל המקומות שבהם אתה עלול להיכשל, ופשוט תקצר את הדרך להגיע ישר למסלול שהוא הכי הכי בטוח, הכי מהיר, הכי אפקטיבי, נקרא לזה ככה, ותוכל להגיע ליעד בלי יותר מדי, אתה יודע, התבחבשות בדרך. אוקיי, אז אני רוצה לשאול אותך באמת, מהי ה... אני רוצה, ואני מבין שאני צריך לשלם את המחיר, ואני רוצה ליצור חופש כלכלי. אז אמרתי, בוא נצמד רגע לאנשים כאלו גם, בוא ניצור סביבה של אנשים שידחפו אותך קדימה ולא יגררו אותך לפחדים שלהם ולניסיונות הכושלים שלהם ולכל הדברים שמניעים אותם. אתה יודע, בסוף, אם אנחנו נתייעץ עם האנשים הלא נכונים, זה מאוד הרסני. בסדר, עכשיו זה מאוד מסוכן להגיד את זה גם, כי באותה מידה, לפעמים אתה נולדת על המשפחה שאתה יודע, שחובת החיים בצורה מסוימת, ואז אתה פונה להורים שלך, למעגל הראשון, ואתה רוצה עצה. והאנשים האלה בדרך כלל, כן, גם זה לא תמיד, אבל בדרך כלל רוצים לעזור לך, רוצים לגונן עליך, רוצים לשמור עליך. אבל הרבה פעמים הם בעצמם לא עשו את הקפיצה דרך שאתה רוצה לעשות, ולכן אין להם הרבה מה להגיד, כן? הם לא יכולים לתת לך עצה כשהם בעצמם לא יישמו את הדברים שאתה רוצה להשיג. אז אם בן אדם, נגיד, שמסתכל עלינו כאן, רוצה, נגיד, שיהיה לו נכסים של נדלן, סתם דוגמה, הוא רוצה שהוא יום אחד יהיה עם הרבה כסף והוא ישקיע בנדלן. והוא יבוא וישאל את ההורים שלו, תגידו, אבא ואמא, איך אני קונה נדלן? עכשיו נגיד לצורך העניין שאותה משפחה אין לה נדלן, אין לה נכסים, אין לה דירות, אין לה כמו במונופול רחוב שהם יכולים להגיד, להסביר לו לילד איך הם השיגו את זה, כי הם לא השיגו את זה. אז איזה עצות הם ייתנו לו? קודם כל הם יזהירו אותו, תיזהר, זה מסוכן, נדלן זה לא טוב וכל מיני דברים כאלו. אתה לא זוכר את שלום, הבן של סבתא של דודה של אחות של הזה, הוא ניסה לקנות נדלן והוא נכווה והפסיד מלא כסף וכל מיני סיפורים. לא ראית את הכתבה בערוץ 12 ו-13 שעכשיו בדיוק אמרו שנדלן זה התחום הכי מסוכן, ויתחילו להרעיל את המיינד, נקרא לזה, את צורת החשיבה, כן, את ההתלהבות, יורידו אותה, למקום שבו אתה יותר קשוב לפחדים של מי שאתה מתייעץ איתו. ולכן אני למדתי באופן אישי לא להתייעץ עם אנשים שלא עשו שום דבר, אתה יודע, שאני רוצה לייצר. זאת אומרת, אם אני רוצה לקנות נדלן, אני אלך למישהו שיש לו 100 נכסים של נדלן וישאל אותו שאלות, ולא יתחיל את השיחה בכלל עם אנשים בסביבה הקרובה שלי, שאולי הם ייתנו לי עצות שיגרמו לי לפקפק ביכולות שלי, אתה יודע, במטרה ובכל מיני דברים כאלו. אני יכול להגיד לך באופן אישי שכשהייתי בן 21, אז הייתי בטיול של אחרי צבא בדרום אמריקה, ופתאום הייתי על איזה אי טרופי מטורף בברזיל, והחלטתי שאני הולך לקנות חוף ים עם כל הכסף שהיה לי בחיסכון שאספתי אותו בחודשים הקודמים לנסיעה, ואז אני הולך לפגוש איזה סוכן נדלן כזה שיראה לי איזה חוף בסביבה שם על האי, ואני גם אומר לעצמי, בונה, זה מטורף, כאילו העצים האלה הם גדלים לבד, לא צריך להשקוט אותם, הקוקוסים נופלים לך מהשמיים, כל אחד שמגיע לאי הזה, שהוא תייר, קונה את הקוקוסים האלה בקיוסק $2.50. אתה אומר לעצמך, בונה, זה מכרה זהב, מטורף, כאילו, והם גדלים כל הזמן.
התקשרתי להורים שלי, הלכתי כבר, מצאתי מקום וזה, עשיתי את כל העבודה. מתקשר בטירוף להורים שלי, אני אומר, אמא, את לא מבינה, אני הולך לקנות פה את החוף, אני הולך לארח אתכם, אני פותח פה, לא יודע, מתחיל ככה, אתה יודע, להידלק עם הפנטזיות. ואז יש שתיקה בקו, ואני זוכר את הצעקות שבאו אחרי השתיקה הזאת, הייתי אז בן 21, ההורים שלי אומרים לי, ים טומטם, תחזור לארץ, מה תעשה עם זה, ומה, כשאתה תחזור לארץ, יגנבו לך את המקום, וישתלטו לך עליו, ותבוא לכאן, תלמד, תלך לבית ספר, אתה יודע, תרחוש השכלה. התחילו להוריד לי את האנרגיה. ואז אתה יודע, אתה אומר לעצמך, אוקיי, יש מצב, וואו, כאילו באמת מה קורה כשמתחילים לעלות לך כל מיני שאלות, אוקיי? עכשיו, השאלות האלה לגיטימיות, ואז אתה מוותר על זה. אתה אומר, אוקיי, מה, אני מטומטם, רציתי לקנות זה, יש לי כסף, בוא נטייל, בוא נלך ליעדים הבאים. אחרי עוד חודש אני חוזר אליהם עם עוד איזה טלפון כזה, מאיזה אי אחר, ששם הייתה מסעדה לרכישה. קיצור, כל פעם, אתה יודע, הייתי שואל שאלות, ומקבל תשובות שמחבות את כל האש שהייתה לי. היום אני אף פעם לא שואל שאלות יותר. היום אני קונה את הנדלן, ואז אומר להורים שלי, הנה, קניתי כאן, עשיתי את זה, אתה יודע, כל מיני דברים מהסוג הזה. והתשובות שאתה מקבל אחרי שאתה כבר עושה את הדברים, הן שקטות, רגועות, איזה יופי, גאים בך, בדקת באמת את כל הנתונים, אתה יודע מה אתה עושה. זאת אומרת, שיחה אחרת לגמרי. עם השנים למדתי פשוט לא לייצר את האינטראקציה הזאת, בטח ובטח בשלב שאתה עדיין לא בטוח בדרך שלך, עם האנשים הלא נכונים. בסדר, ומי שילווה אותי תמיד בדרך, ותמיד מלווים אותי, והקפתי את עצמי בהמון מומחים, שכל אחד יש לו משמעות בחיים שלי, והוא דואג לאינטרסים שלי בצורה מקצועית, פשוט לשאול אותם. לשאול, להתלוות אליהם, ללמוד מהם, לחקור את הדברים, להבין את הדברים, להבין את המספרים, ואז הרבה יותר קל לך להבין באמת אם הפעולה הזאת שתעשה היא, כמו שאמרתי קודם, היא תכניס לך יותר כסף או שהיא מסוכנת או מה הסיכון שלה, ופשוט לבוא ממקום מושכל, עם חשיבה יותר ברורה, מה הסיכון ומה הסיכוי, מה אתה משקיע, מה אתה שם, כמה זמן זה אמור לקחת, כל מיני נתונים כאלו, ואתה משקלל את הדברים, אומר אוקיי, אני מוכן לזה, הוא לא מוכן לזה, זה גם בסדר, לא חייבים לקחת הכל. מעניין, מעניין מאוד לגבי הסביבה, שזה פשוט קשור קשר ישיר לכל תוצאה שאנחנו רוצים להשיג. כן. אוקיי, בסדר גמור. אז עכשיו אני רוצה לגעת קצת יותר בדברים שהם קצת יותר על הקרקע, למרות שגם הסביבה זה נושא שמי שלא ייקח אותו ברצינות, פשוט סיכויים סבירים לכישלון. לגעת יותר בעניין הזה של באמת הדרך לחופש כלכלי, כי אתה בעצם מה שאתה עשית, אתה יצרת המון מוצרים ומחרת אותם לספקים, נכון? אתה יכול טיפ-טיפה להפיר כן, את זה? כן, בטח, בטח. אז קודם כל, כמו שאמרתי, אני התחלתי את הקריירה שלי בשנת 2000, והייתי אז, השתחררתי בדיוק מהצבא, ועמדתי לנסוע לדרום אמריקה, וכתבתי ספר בשלושה ימים כשהייתי בצבא, ספר קטן כזה, לא יותר מדי ייחסתי לזה חשיבות. הייתי צייר, נכון? הייתי גם כותב טקסטים ותכנים, ויצרתי איזה ספר כזה שמדבר על חופש, אז מאוד, מאוד רציתי לנסוע לטיול אחרי צבא, והייתי בצבא מאוד מאוד בתקופה כזאת של די, כבר נמאס לי, בא לי כבר לנסוע לחופש, ויצרתי ספר שקוראים לו חיפוש מחפש משמעות, שציירתי את הציורים, סיפור על חיפושית קטנה שיוצאת לחפש את המסע בחיים שלה, את הגורל שלה, את המשמעות. ואז הלכנו לאיזו הוצאה לאור, חברה המליצה לי לעשות את זה, היה לה גם איזה ספר שירה שלה, ובמקרה הגעתי באמת למקום הראשון שאמר לי ישר כן, כלומר לא חוויתי את הכישלון של ללכת ולחפש את הבן אדם פעם אחר פעם ולשמוע לא, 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 ישר היה לי כן. שבוע אחרי שחתמתי את ההסכם כבר הייתי בדרום אמריקה, נסעתי כבר לטיול, ואז חזרתי אחרי שנה. ההסכם זה היה השנייה שהם מוציאים לאור את הספר. כן, הם מוציאים לאור את הספר שלי, הם השקיעו את כל הכסף, לא היה לי רצון. וגם הרווחים. בהתאם, גם ראיתי מעט מאוד מהרווחים, ואז חזרתי לארץ אחרי איזה שנה, כדי לבקר את ההורים, את המשפחה, וגם יחד עם זה, באותו זמן, הספר יצא לאור.
ואז התחלתי לראות אותו בחנויות, פתאום הוא נמצא בסטימצקי, ובעיר שגרתי בה בנתניה, ההורים שלי מנתניה, אז זה היה בחלון ראווה, בסטימצקי, אתה יודע, צילמתי את זה, מאוד, מאוד התרגשתי, הלכתי להראות את זה למורה לספרות, שאתה יודע, כל הדברים האלה שרגע לפני כן אני לא מאמינה שאתה בכלל מסוגל לעשות בגרות, ופה פתאום היא אומרת, בונה, לא מאמינה, איזה מדהים, איך אני גאה בך, אני גידלתי אותך, אתה יודע, כל הדברים האלה שמספחים לעצמם את הקרדיטים על העשייה שלך. וזה היה מדהים, זה היה מאוד כיף, פתאום הרציתי בבית ספר בפני י' בטניקים וי' א' ניקים וכל מיני כאלה על איך להגשים את החלום שלך, פתאום כתבה בידיעות אחרונות על הגשמת חלומות וכל הסיפור שלי מברזיל וניהלתי אכסניה שם על איזה אי טרופי כזה וקיצור כל מיני דברים שהרבה אנשים הסתכלו מהצד אמרו בונה בגיל כל כך צעיר הוא הגשים את עצמו ועשה המון דברים. עכשיו באותה תקופה גם יצרתי לעצמי בזמנים שאני נמצא בארץ מוצר שהיה קל לייצר אותו, מוצר מאוד מיוחד, חלוקי נחל שציירתי עליהם ציורים, והתחלתי למכור את זה בחנויות. עכשיו, בזמן שאני נוסע ומטייל, בארץ החנויות האלה מכרו את המוצרים האלה. כלומר, בכל פעם שחזרתי לבקר בארץ, היה לי איזשהו סכום כסף שהחנות מכרה. זה גם גול המשמעות של בדרך לחופש כלכלי. כן, זה היה הפעם הראשונה שהיה לי הכנסה פסיבית ממשהו, ויחד עם זאת, בזמנים שלפני הנסיעה, או בתקופות מסוימות שנסעתי וחזרתי לארץ, ואז היה לי איזו תקופה שעבדתי אולי כמלצר או כל מיני דברים כאלה, אתה יודע, של לאסוף קצת כסף כדי לבוא בחזרה עם כסף לנגלה הבאה. יצא לי 3 שנים רצוף לנסוע ולחזור בתקופה הזאת, לפני שהתחלתי את הלימודים. אז לפעמים הייתי לוקח את הספרים שיצאו לאור, וב5 דקות הייתי מוכר איזה 10-20 ספרים, פתאום 600-700 שקל, כאילו ב5 דקות בהפסקה כמלצר, שאני מוכר את זה לכל האנשים במסעדה, או למלצרים החברים שלי, או כל מיני אנשים שמסביבי שם, שאתה יודע, כאילו פתאום אתה אומר לעצמך איזה יופי, פה עבדתי 10 שעות במשרה כמלצר, ועשיתי נגיד 200 שקלים, ופה ב10 דקות עשיתי את מה שאני עושה ב3 ימים. זאת אומרת, הייתי כאילו במין פתאום תודעה כזאת של אפשר לעשות כסף יותר מהיר מלהיות שכיר, ושתיים, אני יכול לעשות כסף בזמן שאני מטייל ומבלה ונהנה מהחיים שלי, אם אני ארכז את המוצרים שיצרתי בתקופה מאוד מאוד קצרה, במקום שמוכר אותם במשך זמן. זה היה ככה התחלה של תודעה שהתחלתי ליצור אותה. עכשיו, עם השנים חקרתי את זה יותר לעומק. שאני רק אשים את הדגש שהתודעה הזו זה בול התודעה שכולנו רוצים להיות בה. עוד בזמן שאתה היית זה כנראה היה קצת, היה תוצאות, אבל זה לא היה מפותח לפי מה שאתה אומר. לא, זה ממש לא מפותח. גם כשהייתי בהמשך בבצלל ולמדתי כסטודנט, אז כל הזמן ניסיתי לחפש קומבינות כאלה, לבקש מהמרצים שלי, שבמקום שאני אעשה מבחן באוגוסט או ביולי, שיבדקו ויבחנו אותי נגיד במאי. יעשו לי בדיקה, מבחן אישי כזה, שאני אוכל לעבור את השנה ויקבל את התעודה וכל הדברים האלה, ואז אני אוכל לנסוע ל4-5 חודשים בזמן שרוב הסטודנטים היה להם רק את יולי-אוגוסט וגם אז מבחנים וכל מיני כאלה. והצלחתי לעשות את זה, ככה טסתי לתקופות ארוכות כל הזמן, ובתקופות האלה כל הזמן חזרתי למקומות שאיפה אני יכול להכניס כסף בזמן שאני נוסע לטייל. כל הזמן הייתי עסוק באיך אני מטייל ועושה כסף. שזה נפלא. זה קונספט מטורף שחקרתי אותו וגם לא ידעתי איפה לומדים כזה דבר. את מי אתה שואל? אז עשיתי את זה הרבה דרך הרגליים, נסעתי לטייל המון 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 בהמון מקומות, וגם התחלתי לפתח כל מיני, אתה יודע, שרירים נוספים נקרא לזה ככה. פתאום התחלתי לעשות כסף בזמן שאני בחול. התחלתי לאמץ את הכישרונות שהיו לי, והתחלתי לעשות כסף בזמן שאני נוסע לכל מיני מקומות. בשלבים מתקדמים יותר היה את האינטרנט, יכולתי לעבוד קצת מרחוק, כמו הנוודים הדיגיטליים שיש היום. וככה יצרתי לעצמי באמת המון המון סגנונות שונים של התנהלות, עד שהוצאתי לאור ב-2014, ספר שנקרא לטייל בעולם ולהרוויח כסף, שזה ספר שכל כולו עוסק בנושא הנוודות הדיגיטלית, איך אתה יכול להפוך את התשוקה שלך ואת הידע שלך והכישרון שלך והמומחיות שלך להכנסה. ככה שאתה יכול ליהנות ולעשות בזמן הזה דברים שמפתחים אותך, במקום לעבוד בדברים שאתה לא אוהב, עבור מנהל שאתה לא סובל, או עבור עבודה שאתה ממש לא נהנה לעשות אותה. וככה לאט לאט התפתחה השיטה. שיטת חופש כלכלית תוך 5 שנים, שזו השיטה שהיום אני מלמד אותה בחברת מינוף עסקי, שזו חברה לייעוץ עסקי וכל מה שדיברנו קודם, היא בעצם עובדת במספר, זאת אומרת ב3 חזיתות. בסדר? שכל חזית כזאת צריך לפתח אותה ולתחזק אותה וכל הזמן לשפר אותה. החזית הראשונה זה המנוע של המכונה.
בסדר, זה בעצם המקום שבו אתה מגייס את האופי היזמי שלך כדי לייצר עסק. בסדר, מי שחושב שלהיות שכיר זאת אפשרות טובה לחופש כלכלי, פחות. בסדר, פחות. למרות... בקצרה רק להגיד למה? כן, כי קודם כל שכיר ברמת האבולוציה זה רמת האבולוציה הכי נמוכה שיכולה להיות. זה בן אדם שמוכן למכור את הזמן שלו, שזה הזמן, זה המשאב הכי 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 יקר שלנו, בתמורה לסכום כסף שאפילו לא הוא קבע כמה הוא שווה. זאת אומרת, אם עכשיו אני הולך למקום עבודה מסוים, אז המנהל של אותו עסק, אותה חברה, או לא משנה מה, מי המעסיק, הוא קבע ששעת עבודה אצלו בעסק שווה 20 שקלים, 50 שקלים, 200 שקלים, 1,000 שקלים, לא חשוב מה, מה הסכום. עכשיו, אם אני מוכן לקבל את התנאים האלה, למעשה מכרתי את הזמן שלי לערך של מישהו אחר שהוא קבע אותו. עכשיו, יכול להיות שאת הזמן, אם אני אקבע אותו כבעל עסק, אני אוכל לתמחר במחיר אחר לגמרי. וזה מה שקורה בשלב השני של האבולוציה, שבן אדם מפסיק להיות שכיר ועובר להיות עצמאי. בשלב הבא של האבולוציה, זה להיות בעל עסק. בשלב אחרי זה, זה להיות משקיע. בשלב אחרי זה, זה רוב האנשים לא מכירים, זה כבר להיות במקום של התפתחות אישית. זאת אומרת, שמה אני מבין שזמן של אנשים אחרים וכסף של אנשים אחרים, מייצר לי בעצם אפשרויות לצמוח ולגדול מבחינה פיננסית. ואז כל מה שאני עסוק בו, זה ללמוד איך אני משתדרג, איך אני בעצם משתפר, איך אני הופך להיות... איך? משתדרג במינוף? משתדרג כבן אדם. משתדרג בידע שיש לי, משתדרג בשרירים שיש לי, משתדרג בקורסים שאני לוקח, בניסיונות שאני מנסה לעשות, כל מיני דברים שאני רוכש אותם, שמשנים אותי לנצח. בסדר, זה לא משנה עכשיו. אני אתן לך דוגמה על החיים שלי. אני בשנה האחרונה לקחתי עשרות של קורסים בכל מיני תחומים, ולאו דווקא דברים קונבנציונליים שאתה קונה קורס דיגיטלי, שזה גם כן דברים שאני עושה. כן, אם זה קורסים בנושא של כלכלת משפחה, ודברים שלפעמים אני מבין בהם, אבל יש לך קורס של מישהו שהוא מומחה בתחום הזה, אתה אומר, אוקיי, בוא נלמד אולי רק 10% נוספים לשפר את היכולת ולהתאמן עוד כדי להגיע לאקסטרה מייל הזה. אז אני מוכן להשקיע בקורס ש-90% ממנו לא רלוונטי, אלא רק בשביל 10%. עכשיו, למדתי לצורך העניין איך לפרוץ, כן? קורס מנעולנות. למדתי כל מה שקשור להנדימן, איך להיות בן אדם שיכול לשפץ. שוב אני אומר, אני נמצא עכשיו בסיטואציה, בסדר? נשבר, לא יודע מה, השולחן. אני רוצה לתקן אותו. רוצה להיות עצמאי בשטח בכל המובנים, כן? חס וחלילה, המטוס שלי, לא יודע מה, נפל באיזה אי בודד כמו בסדרה עבודים. אני רוצה להיות הבן אדם שיודע להדליק את האש. בן אדם שיודע לצוד, בן אדם שיודע להסתדר, בן אדם שיודע לקחת את ה... ואתה עושה את כל זה בשביל פשוט להשתפר כבן אדם. מה? זה מדהים. אתה רואה את האלה? אני רואה. זה ביום שישי האחרון טיילתי לים המלח, ובים המלח, שזה מקום מאוד קיצוני להדליק בו אש, אתה יודע, ישבתי והדלקתי אש. עשיתי טיול ככה על כמה שעות טובות, נהניתי ככה מהכיף שלי. ובזמן שאני שם, עושה מדורה נחמדה, ואני מדליק אותה ללא גפורים, כן? בשיטות פרימיטיביות כאלה, מתאמן. עכשיו, עצם העובדה שאני מתאמן, גם משאירה לי את הצלקות האלה, את ה, אתה יודע, את הכאבים, כן? של ה, מהחיכוך וכל הדברים האלה, אתה יודע, אתה נשרט, אתה קורא לך כל מיני דברים, אתה נפצע בדרך. עכשיו, רוב האנשים לא רואים את הדברים האלה, הם רואים רק את ההצלחה, הם רואים את האש. אבל עצם העובדה שישבתי שם שעתיים, ובשלב מסוים, אתה יודע, קשה להדליק את זה. אחרי 10 דקות כבר יש לך יבלות, ומתחיל לחוף לך ידיים, ואתה רגע לפני התייאשות. אתה גם לא רוצה, אתה יודע, לוותר לעצמך, אז אתה נותן פייט. ואתה מנסה, אתה יודע, להבין למה זה לא עובד. ואז אתה בסוף מצליח, זה משנה את החיים שלך. בסדר, היום אם תזרוק אותי בכל מקום, תוך שבוע, חודש, חודשיים, אין בן אדם בסביבה של אותה מדינה, נגיד, שתזרוק אותי בה, שלא יודע מי אני, שלא בניתי את התשתיות שלי ככה שהוא ירצה לעבוד איתי ולעשות איתי עסקים, ושאני מוזמן לכל האירועים, אני מדבר בכלי התקשורת בכל מקום. זה מטורף, כי כשאתה אומר את זה ככה, אז בעצם אני מנסה לדמיין לעצמי מה קורה כשאתה פה איתי עכשיו, ושאתה באזור הנוחות שלך, נקרא לזה ככה במחאות, וככל שאתה עובר את הדרך הזו, ככה אתה באמת...
הדברים האלה אולי נשמעים, בסדר, אז מה אני צריך עכשיו להדליק אש? על הדברים האלה משפיעים על מה שאנחנו עושים ביום יום. כן, שמע, בסוף כשאתה ואני נגיד נלך ליער, בסדר, לתוך היער, ושנינו נמצאים באיזו סיטואציה שעכשיו רוצים להדליק אש, כי אם אתה לא מדליק אש, אתה מת. בסדר, אני לא יודע אם היית פעם באיזה יער כזה, אבל ג'ונגל אמיתי. אז אני נכנסתי. ולא רק שאתה לא יכול לזוז, אתה לא יכול לזוז. כי אם אתה זז, א', אתה יכול למות תוך צעד כזה או אחר, אתה יכול פשוט ליפול, כי אתה לא רואה כלום, אתה לא יכול לזוז. בני אדם לא אמורים להיות בסיטואציה הזאת, הם אמורים להתכונן אל הסיטואציה לפני. עכשיו, רוב האנשים לא עושים את ההכנה לפני. ראה ערך הקורונה, מה קרה למלא מלא אנשים, רוב האנשים, חוכמת ההמונים כביכול, שחיו את החיים שלהם בשגרה, באזור הנוח שלהם, השכירים חיו באיזו הרגשה שהם בטוחים, העצמאים חשבו שהשוק עובד והכל טוב, וישראל זה מדינה חזקה. ופתאום באה הקורונה, וגמרה 90% מהאנשים, עצמאים, שכירים, כולם חזרו להיות, אתה יודע, באיזה מין מקום של חוסר ודאות. מי הצליח להתפרנס בקורונה בצורה מטורפת? כל האנשים שבשבילם לצאת מאזור הנוחות זה, אתה יודע, זה כמו ללכת למגרש משחקים ולשחק. ורוב האנשים, אתה יודע, נגיד סתם דוגמה, מתחמים כאלו, יש לנו כאן הרבה משרדים, רוב האנשים שיש להם את, אתה יודע, את המשרד ויש להם עלויות וכל הדברים, מה הם עשו? מה הדבר הראשון שאתה עושה? אתה בורח. אתה עוזב את המשרד, משאיר את הכל, אתה יודע, יש אש, כולם מתחילים לברוח. למה? כי הם מתים מפחד. מתחילים להרגיש את הכאב בכיס. אז הם עוזבים את המשרד, הם מפסיקים לעשות פרסום ממומן, הם מפסיקים בעצם את הנושא של השיווק וכל הדברים האלה, אז אין להם לקוחות, ומה קורה? אז הם מדרדרים אחורה במפולת הזאת, ובזמן שמישהו כמוני בא ועוקף את התחרות, משאיר להם אבק. אתה מבין? מהבחינה הזאת, מי שהצליח לצאת מהאזור הנוח שלו, והצליח לעשות מהלכים דווקא בתקופה הזאת, זאת אומרת, דווקא להעלות את התקציבים, דווקא לקחת פה עוד כמה משרדים, דווקא לגדול, אתה יודע, בכל מיני צורות כאלה ואחרות של מוצרים חדשים מותאמי קורונה, כל מיני דברים כאלו, וזה יציאה מאזור נוחות. עכשיו, אם אני עשיתי הכנה מראש של 4 חודשים עד שהצלחתי להדליק את האש הזאת, ונשרפתי 10 פעמים, ונחנקתי, ונחוויתי, ולא משנה מה קרה לי, והתעליתי מעל הכישלון היומיומי הזה של הניסיון, הפעם המאה הזה, שרוב האנשים אחרי 3 ניסיונות כבר מבטרים, אז בן אדם כמוני שיש לו את היכולת הזאת, כאילו בשבילו זה משחק ילדים. אתה מבין? עכשיו, אם אתה רוצה להיות בן אדם כזה, אתה צריך להיערך לזה. ורוב האנשים לא עושים את ההכנה הזאת. זאת אומרת, נגיד בעולם הרכבים, אתה עשית פעם קורס נהיגה מבצעית? לא. כנראה שלא. רוב האנשים לא עשו. אני עשיתי, לדוגמה. זאת אומרת שאם אני עכשיו נמצא בסיטואציה של מקרה חירום, נגיד, שלא יודע מה, שמן על הכביש, או פתאום יש איזה משהו לא צפוי שקורה, סבירות יותר גדולה שאני אשרוד את הדבר הזה עם שימוש נכון של הכלים שיש לי ברכב, מאשר בן אדם שהוא, אתה יודע, הוא מגיע לסיטואציה הזאת פעם ראשונה, ואף פעם הוא לא חווה איזה אירוע כזה, אתה יודע, שהאוטו מתהפך או לא יודע מה. אותו דבר לגבי כל דבר. אם לא עשית הכנה לגבי פאנצ'ר, יש לך פאנצ'ר, מה אתה עושה? מרים טלפון לחברת שגריר, ואתה יודע, ומצפה שמישהו יאסוף אותך ויגרור אותך. עכשיו, להיות בן אדם שתלוי בחברה כזאת, ולהיות ביום הזה שאתה 4 שעות מחכה ברכב, זה מבחינתי סכנת מוות. כלומר, אני לא רוצה להיות בסיטואציה הזאת. אתה אומר פשוט, בהקבלה עכשיו לחיים שלנו, להיות שולטים בחיים שלנו. לגמרי, לקחת שליטה. כן, לקחת שליטה ולזהות הזדמנויות, זה שני הדברים. אחד, שליטה, זה אומר שאני עכשיו שולט בכל הסיטואציה. שאתה יכול, שיש לך את היכולת. איפה שאני יכול לשלוט. ולזהות הזדמנויות, אני מנסה להבין, אוקיי, בסיטואציה הזאת, מה קורה פה, מי מרוויח עכשיו הכי הרבה? איזה תחומים הם חזקים בשוק? שבגלל שאתה שולט, אז זה מעביר אותך לרמה הבאה, שבה אתה יכול כבר לזהות דברים פה ולשם. אוקיי, מגניב, אז כן. איתך דוגמה סתם נורא מצחיקה כזאת, אבל יש איזה סיפור על בן אדם שהוא מדריך טיולים, שאתה יודע, הוא כאילו, זאת אומרת, מישהו שהוא מטייל במקומות כאלה מאוד מאוד קיצוניים וזה, ואז שואלים אותו באיזה רעיון, אומרים לו, תגיד, איך אתה בוחר את המדריך טיולים שלך, כאילו, שהוא ייקח אותך? אז הוא אומר, תשמע, אני כשאני הולך למקום כזה, אני תמיד לוקח את המדריך השמנמן. שואלים אותו, למה דווקא אתה בחור השמנמן? אז הוא אומר, תשמע, פעם הייתי ליד דוב. עכשיו, מה שאני אומר לך עכשיו על סיפור בדיחה כזאת, זה אמיתי, אני הייתי בסיטואציה. ראינו דוב מאיזה מרחק של איזה כמה מאות מטרים, והלכתי עם איזה חבר, ואז אני מצטלם עם הגב לדוב. יש לי תמונות וסרטונים, אתה יודע, כזה שמבחינתי אני איזה 5 מטר מהדוב, הדוב אוכל, אוכל כל מיני בריז כאלה, אתה יודע, כל מיני גרגרים וזה. חמוד, חבל לך על הזמן, מה זה מתוק, אבל תשמע, זה דוב, בכל זאת.
ואז שאלו אותי, איך יכול להיות שאני מצטלם עם הגב לדוב, כאילו, ואני כולי רגוע כזה. עכשיו, אותו בן אדם בבדיחה אומר, אני בוחר את המדריך השמנמן, כי אם עכשיו אתה נתקל בדוב, או ב, לא יודע מה, בצ'יטה, או באיזה נמר, אז אתה לא צריך להיות יותר מהיר מהנמר. אתה צריך להיות יותר מהיר מהמדריך. זה, סך הכל אתה צריך לעקוף אותו במטר בשביל שאתה תהיה זה שישרוד וזה ש... והוא זה שיוכלו אותו. עכשיו, זה אמנם בדיחה, אבל לעולם לא הייתי נכנס לסיטואציה הזאת עם הגב לדוב, אם לא הייתי יודע קודם שאני יותר מהיר מהבן אדם שהיה איתי. עכשיו, זה מצחיק להגיד את זה, אבל זאת המציאות, אין מה לעשות. שני אנשים נכנסו לסיטואציה, יודעים את הסיכון והכל. הוא מצלם אותי ורואה את הדוב, וברגע שאני רואה אותו, צורך העניין, במין איזה רגע של טירוף, מתחיל לרוץ. זהו, אני יודע שאני חייב לנצח. אתה מבין? עכשיו, זאת גישה, כן? זה לא איזה משהו שהוא חס וחלילה, כן? שלא יקרה כזאת כן, סיטואציה, כן, אבל שלא יציג אותי לא טוב בסרטון, אבל אני אומר, בסוף, אני לא מאמר. אני לא מאמר על החיים שלי. אני פועל בצורה שבה אני שולט בסיטואציה, בכל סיטואציה. רק שאני מכניס את עצמי למצבים מאוד קיצוניים. ואתה פשוט בעמדה המנצחת. כן, כל הזמן אני מסתכל, אתה יודע, מה הסיכון, כי באמת להיות בסיטואציה כזאת ולאמר על זה שאולי אני אתערף על ידי דוב, פחות מתאים לי. ואני הייתי בסחיטים לוויתנים, טיפסתי לאברסט, עשיתי דברים מאוד קיצוניים, שעל פניו, אתה אומר לעצמך, מה הסיכוי לחזור מהם בחיים? במהלך הדרך לאברסט, יש לך מלא מצבות, אתה כאילו הולך במין בית קברות אחד גדול, כל הזמן יש לך עוד תזכורות של אנשים שמתו שם. אז אתה צריך להיות זה שחוזר ויכול לספר על זה גם. אז אני לא באתי לכאן כדי למות, כן? אני לא נמצא במקום הזה. יחד עם זאת, אני לוקח סיכון מחושב, אני מבין איפה המקומות שבהם כדאי לי להיכנס אתה יודע, למלחמה, ואיפה אני כדאי לי לוותר שנייה, כי לא בא לי ללכת למקום שבו אני אקשל. ואותו דבר גם עם לקוחות לצורך העניין, שאני בוחר את הלקוחות שאני עובד איתם. אני לא עובד עם כולם, אני בוחר את האנשים. למה? כי בסוף העסק שלי הוא מבוסס על הצלחות. אני רוצה לבחור את הבן אדם שהסיכוי להצליח איתו, אתה יודע, ב-99.9%. לא רוצה לאמר על זה. למה? כי א', אני רוצה להתבזות מול הבן אדם. שתיים, אני רוצה את הסיפור הצלחה ואת ההמלצה שלו, מזה שהוא הצליח. ושלוש, מהסיפוק האישי, שהצלחתי לקחת בן אדם ולהוביל אותו לאן שאני רוצה. אני לא רוצה להיות מתוסכל מהדרך. אוקיי, מגניב. אני רוצה עכשיו שאני נתקדם טיפ-טיפה יותר במודל הזה. אז אמרנו הראשון, בעצם האופי היזמי שלי וכל מה שדיברנו עליו עד עכשיו. מה השלב השני? אז זהו, אז לא השלמתי את התשובה. אני אומר, אני רוצה לייצר מנוע. מה זה המנוע? המנוע זה עסק. בסדר, אמרנו, העסק זה בעצם המנוע של המכונה, כן? אז במקרה שלנו, אנחנו בונים בחברת מינוף עסקי עסקים ששואפים להגיע להכנסות של למעלה ממיליון שקל בשנה. זה לא סתם עסקים, כאלה שרוצים רק להתפרנס מזה בקטנה, אלא אנשים שבאמת רוצים לקחת העסק הזה לרמה גדולה יותר, שהמשמעות של זה, זה לא רק המספר מיליון, בסדר? המספר הזה אין לו שום משמעות בעיניי, אבל המשמעות היא נובעת מהמקום שבו כדי להקים עסק הזה, אתה צריך מערכת יציבה, שיודעת בעצם להכניס כסף על בסיס קבוע, כמו מכונה כזאת, כן? בצורה שיטתית. ויחד עם זאת, אתה רוצה מכונה שהיא לא תלויה רק בזמן שלך. אתה רוצה מכונה שעובדת עם מספר אנשים ולא להיות one man show, בסדר? וזה ההבדל בין עצמאי לבעל עסק, ששם הוא מתחיל ליהנות מהגודל של המכונה, מהספינה שהוא בנה, שהיא לא תלויה רק בו, אלא יש צוות שיווק ויש צוות מחירות, ויש לך, אתה יודע, מספר אנשים נוספים בתוך המערכת. ואז יש לך עסק שעובד בצורה יציבה שמכניס כסף. בסדר? הכסף זה בעצם המנוע. את אותו כסף אנחנו לוקחים למנגנון לחזית השנייה, שזה הנושא של השכלה פיננסית. השכלה פיננסית זה בעצם איך הכסף הזה צריך לפעול כדי לייצר לך ריבוי מקורות הכנסה. כלומר, במקום להישען על מקור הכנסה אחד, שזה הזמן שלנו, או חס וחלילה דברים אחרים, כאילו שיכולים ליפול ולקרוס, כשאתה חולה, כשאתה בחופשה, אם אני עכשיו בחופשה, אתה יודע, אולי העסק לא עובד. ואז ממה אני מכניס כסף? אז אני מתחיל להיות במקום של לחץ. אז אתה אומר, שנייה, כן? רגע על זה, אתה אומר שאני רוצה שלא רק תהיה לי הכנסה מהעסק עצמו, שגם לעסק עצמו יהיו כמה מקורות שמהם הוא מרוויח, שלמשל המקרה עכשיו של הקורונה הכי קלאסי, אחד נופל, יש לי עוד שלושה, יש לי עוד ארבעה יותר. כן, עכשיו אם ניכנס לזה יותר לעומק, אני רוצה כן. בכלל באופן כללי לייצר מלא ברזיות של כסף בתחומים שונים. בסדר? יכול להיות אותו אזור, אבל לא אותו דבר, תחומים שונים של מוצרים ושירותים שהם לא תלויים אחד בשני,
כלומר, אם משהו אחד נופל, אז דבר אחר דווקא הוא בפיק של המחירות, ושזה לא תלוי במקום אחד, כלומר, אם עכשיו הכלכלה בישראל נפלה, אני רוצה להיות מתורגם לכמה שיותר שפות. הדוגמה, החיים שבחיים שלי, הספרים שלי מתורגמים ליותר מ-30 שפות, ונמכרו עד היום ביותר מ-4 מיליון עותקים. מהסיבה הפשוטה, שחשוב לי שיהיה לי הרבה מאוד מקורות הכנסה שהם לא תלויים זה בזה, ככה שגם בקריסמס וגם בבלק פריידי וגם בכל מיני מצבים שנגיד בישראל יש שביתה או לא יודע מה, יש קורונה, יש יום חופש, שבת, כן, כל מיני דברים כאלו, אני עדיין ממשיך להכניס כסף כל הזמן בצורה פסיבית לחלוטין, וכמובן גם אקטיבית, גם נגיד אם מחר אני נוסע ל, לא יודע מה, לאיסלנד, אז יש לי ספרים, יש לי עסקים שם, יש לי שיתופי פעולה, יש לי אנשים שאני יכול להגיע לשם ולעשות איתם הרבה מאוד דברים שהם עסקיים ויכניסו לי כסף. ולכן מראש הכנתי את התשתיות האלו כדי לא להגיע למצב שאני נשאר רק בישראל, ויחד עם זאת, גם מבחינה פיננסית, כשאני נוסע לחול, אז יש לי בעצם מקורות הכנסה שהם גם פטורים ממס מבחינת הוצאה מוכרת. כלומר, כשאני נוסע לטייל, זאת הוצאה מוכרת. אז זאת אומרת, בניתי אורח חיים שמאפשר לי גם ליהנות מהטבות מס כאלה ואחרות, כיוון שמה שאני מוציא שמה הוא חלק מתוך ההכנסות שלי בעסק. זאת אומרת שלא משנה איזה חוויה, איזה דבר אני עושה בחיים שלי, אני למעשה פועל בצורה עסקית. אתה מבין מה, מה המשמעות של זה? אתה יכול טיפה יותר לחזור על זה? כן, בזמן שבן אדם אחר נוסע לחול, שהוא מתייחס לזה בתור בילוי, אצלי גם אם זה חלק מזה, זה בילוי, זה עדיין מהלך שם. עסקי. כלומר, אני גם לוקח את ההוצאות על אותו טיול, ולוקח אותם, ובעצם מציג אותם כהוצאות מוכרות במס, כיוון שהנסיעה הזאת הייתה לה מטרה עסקית. היא באה לקדם את הפעילות שלי בעסק. ולכן בניתי לעצמי אורח חיים שהוא מבוסס על המון סוגים של שירותים ומוצרים, על המון אנשים שיודעים לתת את השירותים האלה מלבד השירות שאני באופן אישי נותן, ובנוסף לזה מגוון רחב של אפשרויות שהכסף שיש לי עובד בשבילי במגוון כלים פיננסיים כאלה ואחרים. כלומר, יצרתי ריבוי מקורות הכנסה שלא תלוי בעמית. אם עמית מחר מחליט לנסוע לחודש, חודשיים, שנה, שנתיים, יש לו הכנסה שוטפת שהוא לא תלוי בה. בסדר? שהיא לא תלויה בו. אוקיי? אז זה המנוע השני. והדבר השלישי, זה לקחת את ההכנסה, או את ההכנסות מהעסק וכל מה שאנחנו דיברנו עליו קודם, ולייצר איתו נכסים מניבים. בסדר, חלק מהמוצרים שיש לי מוצרים שהם אקטיביים. כלומר, זה מוצרים שכשאני מוכר אותם, אני פועל בצורה אקטיבית. אני עכשיו מדבר איתך, אני לצורך העניין מציג מוצר, כן, סתם אני אומר, מוצר שלי, כן, או מוצר אחר. אני מוכר אותו, אני עכשיו עשיתי פעולה אקטיבית, אני נמצא כאן. אבל במקביל לזה הוא נמצא במקום שונה, נגיד בחנות ספרים או במקום כזה או אחר, שפועל מעצם היותו עסק, שהוא מקדם אותו. לא קשור לזמן שלי. בסדר? ולכן יצרתי לעצמי סביבה של יותר מ-100,000 חנויות ונקודות מכירה שמוכרות אותי. בסדר? בסין לדוגמה יש 60,000 חנויות. חנויות שמוכרות את המוצרים שלי. כשאני אגיע לסין, יש לי ממשק של 60,000 נקודות מכירה, שכשאני פונה לבן אדם סיני ברחוב, אני אומר לו, תקשיב, אתה רוצה לעבוד איתי? אני, יש לי כאן בחנות הזאת, סטימצקי הסינית נקרא לזה, יש לי פה אחד מהספרים. אתה רוצה שאני אראה לך אותו? בום. ואז יש לי שפה משותפת עם אותו בן אדם. כבר שיתוף פעולה שיכול להיווצר, אם הוא כמובן הוא רלוונטי לתחום שלי. אבל ככה אני יכול לייצר לעצמי עסקים בכל מקום, בכל זמן, בכל סיטואציה. אוקיי, מטורף, כאילו לגמרי. אז בעצם אני אסכם את זה ואגיד שהאסטרטגיה העיקרית שאנחנו רוצים זה קודם כל לבנות עסק. לבנות עסק כלשהו שכמו שאמרת מקודם יושב על התשוקות שלנו, על מה שאנחנו אוהבים לעשות. רצוי, כן. ומתוך זה אנחנו מגדילים את ההכנסה ויוצרים מקורות הכנסה נוספים שהם גם קשורים, אבל גם הם לא תלויים אחד בשני, כן, ויכולים נכון. להכניס לנו הכנסה נוספת, ובסופו של דבר גם להשקיע את הכסף הזה שאיתו אנחנו... נכון, עכשיו את כל מה שאני מדבר איתך ומספר לך, למעשה למדתי דרך הרגליים, בסדר? א', דרך המון המון פגישות, הגעתי למאות ואלפי ועשרות אלפי מפגשים, אם זה ירידים בעולם שנסעתי אליהם ותערוכות, ואם זה ללכת ברחוב חנות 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 במשך שעות, ימים וחודשים, כשהרבה פעמים אמרו לי לא, או הרבה פעמים ניצלו אותי,
בסדר? כי לא היה לי בעצם ידע בשיווק, לא למדתי את הדברים האלה בבית ספר, ואתה יודע, למדתי את זה דרך הרגליים, שהחברה הזאת היא אומרת לי, לא, אתה יכול להשאיר את המוצר, אבל אנחנו לא משלמים לך עליו, או לחילופין שהיו אמורים לשלם לי, ופתאום אני מבין שיש בעיה בגביית התשלומים, אז אני צריך להיערך לזה, כדי שפעם באה לא ידפקו אותי, וישלמו לי את מה שמגיע לי. כל מיני סיטואציות שלימדו אותי להיות בעל עסק, אבל בהארדקור דרך הרגליים, ולא דרך איזה מכללה, או איזה מקום כזה, אתה יודע, שלמד אותך את הדברים בצורה תיאורטית. ועם השנים אימצתי לעצמי אופי שלא רואה ממטר. כלומר, אני מבחינתי ניגש עכשיו לטפס את האברסט, אין לי במיינדסט שלי אפשרות שאני לא אצליח. זה לא בכלל סיטואציה שאני חושב עליה. עכשיו, אם אתה לא מגיע עם המיינדסט הזה ועבדת עליו במשך הרבה מאוד פעמים וזמן ולצורך העניין קיבלת מלא מלא כפות וסתירות ונכשלת וניסית ועוד פעם נכשלת ועוד פעם ניסית, יהיה לך מאוד קשה להצליח. ולכן מראש, כשהתחלנו את השיחה, אז דיברנו על זה שבפעם הראשונה תהיה מוכן לשלם את המחיר. בסדר, זה המחיר. מה התמורה למחיר הזה? פרייסלס. זאת אומרת שהפירות שאתה תקבל כתוצאה מהחישול של האופי הזה, והסוג בן אדם שאתה תהפוך להיות, זה בן אדם שלא רואה ממטר ולא רואה אף אחד לצורך העניין, אתה יודע, כשיש לו איזו מטרה שיחליש אותו. אני מדבר עכשיו על מקום שבו אתה נגד אנשים, כן? ממש לא. אלא מקום שבו, נגיד, מישהו יגיד לך, לא, אין מצב שתצליח, או משהו כזה, שזה יפיל את הרוח שלך, ותגיד לעצמך, וואלה, אולי אני באמת לא יכול לעשות את זה. עכשיו, זה לא משנה מי זה. כן, זה יכול להיות מישהו מהמשפחה שלך, זה יכול להיות הסביבה שלך, זה יכול להיות השותף שלך, זה יכול להיות מישהו באוטובוס, כמו שדיברנו קודם, שאתה יודע, פתאום הוא עכשיו מספר לך כמה הדבר הזה הוא, הסיכוי שתראה את ה, לא יודע מה, את התוצאה הזו והזו, אפס. ורוב האנשים הם כאלו, רוב האנשים שאתה תדבר איתם, תשתף אותם, תשאל אותם, תתייעץ איתם, הם לא מספיק חזקים מנטלית כדי להביא אותך למקום שבו אתה לוקח את המסגרת הזאת ואומר, בוא נה, אלה אנשים שמקיפים אותי, שדוחפים אותי קדימה. וזה דבר שהוא מאוד מאוד חשוב. ולכן אני אומר, תקיפו את עצמכם באנשים שהם לא רואים ממטר, שהם עושים את מה שאתם רוצים לעשות. ואם אתם האנשים הכי חכמים בחדר, תעברו חדר. מגניב, טורף. אוקיי, סבבה, אז עכשיו אנחנו נעבור לשאלות מסוג אחר. אני אשאל אותך 10 שאלות, ועל כל שאלה אתה תהיה חייב לענות בדקה. אז יאללה, בוא נעשה את זה. שאלה מספר 1, מה זה הצלחה? איך אני יודע שאני מצליח? בחינתך. שאלה טובה. קודם כל, הצלחה זה משהו שאני חושב שאתה צריך להגדיר לעצמך, אתה יודע, מה היעדים שלך. הרבה פעמים אין לנו בכלל מטרות. כלומר, אנחנו לא יודעים לך שהצלחנו. למרות שכביכול, אם היינו מגדירים את היעד, היינו רואים שעברנו אותו אפילו בפעמים מסוימות. ואני אתן דוגמה, נגיד, הרבה בעלי עסקים שמגיעים לכאן להתייעץ, כשאני שואל אותם, תגיד, מה היעד שלך? אז מבחינתם אומרים, אוקיי, לא חשבתי על איזה מספר מסוים, או אין להם איזה תוכנית מסודרת, אין להם שום שאיפה מסוימת. הם מבחינתם, כמה שיותר אני אכניס, זה יותר טוב. עכשיו, זה לא הגיוני לחשוב בצורה כזו, מהסיבה הפשוטה שכשאתה נוסע, נגיד, בכלי רכב, מה אתה עושה? אתה שם בווייז איזשהו יעד מסוים. עכשיו, אתה גם שם לוחות זמנים. נכון? אז ברגע שאתה שם לעצמך מטרה, ומבחינתך המטרה הזאת היא ראויה, היא מתאימה, היא רלוונטית לחיים שלך, לאופי שלך, לאורך החיים שאתה רוצה לחיות. אז זה לא כזה משנה לי אם המטרה שלך, אתה יודע, היא גבוהה, ויש לה יעדים מאוד מאוד, אתה יודע, נקרא לזה שאפתניים, או לחילופין שאתה אומר, וואלה, מספיק לי, אתה יודע, הדבר הזה וזה. אז אני אומר, מבחינתי הצלחה זה יותר העניין של הקורלציה בין אותה שאיפה שאליה אתה מכוון, לבין ההצלחה שלך להשיג את אותה שאיפה. כמובן שאם אתה במסגרת הנכונה, יכול להיות שאולי אתה תוציא מעצמך את ה-110% ולא תתפשר על משהו, אתה יודע, אולי קטן. כמו שאתה הולך למכון כושר ומתאמן לבד, לעומת אם אתה אומר, אני רוצה מישהו צמוד איתי, שידחף אותי, אתה יודע, שידחוף אותי כל פעם כאילו ליעד הבא ויאפשר לי להגיע למקסימום של הביצועים שלי. אבל זה כבר תלוי באופי. בסדר גמור. איזה החלטה לפי דעתך חבר'ה צעירים צריכים לקבל? קודם כל אני חושב שהם, תראה, יש פה שני היבטים. אני לדוגמה, לא עניין אותי כסף
הרבה מאוד שנים. להפך, אמרתי לך, ברחתי ממנו במשך הרבה זמן, ומצד שני, תמיד חלמתי להיות חופשי. אז מהבחינה הזו, רק בגיל 35 בערך, התחלתי להתעורר מבחינה אישית, להבין שאם אני מתקדם בקצב ובצורת העבודה ובאופי שבו עבדתי עד אז, אני כנראה לא אגיע ליעד הזה בטווח זמנים שרציתי. ולכן אני חושב שבן אדם צעיר צריך קודם כל לשאול את עצמו למה הוא מתחבר. אם הוא לא מתחבר לזה, אז אין טעם לאלץ את עצמו. הוא צריך לשאול את עצמו איפה התשוקה שלו. ויחד עם זאת, אני כן אומר, היום אנחנו צעירים, עם הזמן זה, האנרגיה יורדת. ולכן, ככל שאתם עושים את הצעדים האלה יותר מהר, ואנשים כמוך, לדוגמה, שכבר בשלב כל כך צעיר בחיים שלהם, מעניין אותם ההצלחה וכסף וכל העסקים ודברים כאלו, הסיכוי שלך להצליח יחסית למישהו כמוני שהתחיל את זה בגיל הרבה יותר מאוחר, הוא הרבה יותר גבוה. אז ככל שבן אדם מבין שאנחנו חיים בעולם של הצלחה, בעולם של כסף, בעולם של שבסופו של דבר היכולת שלך להתפרנס בכבוד מדברים שאתה אוהב, זה דרך חיים, ככל שנסגר על זה ברמת האופי שלנו יותר מהר, סביר להניח שאנחנו נגיע לתוצאות כמה שיותר מהר. וחופש כלכלי הוא באמת מאפשר לך לחיות בצורה ששם אתה יכול לבחור את חוקי המשחק ולהחליט מהם, ולא להתעקם לחיים בגלל שיש מישהו שאמר שהחוקים שם הם כאלה וכאלה, ואתה צריך לפעול על פיהם. אתה מייצר לעצמך את החוקיות. מדהים. אוקיי, איזה הרגל אחד היית מסגל בדיעבד כמה שיותר מהר, בדקה? אני חושב שהיכולת להיכשל, זאת אומרת להתאמן על לנסות ולא בהכרח להצליח, ולהתמודד עם ההרגשה הזאת, לחוות אותה. קחו, לא יודע מה, משחקי מחשבה קטנים כאלה של, לא יודע מה, להשחיל את החור לזה. זאת אומרת להיכשל ובמקום להגיד, טוב יאללה בסדר, סבבה, זהו, להיכשל ולהתקדם הלאה, למרות זאת, כן, להתמודד עם הכישלון. כן, להצליח, לקחת אתגר שאתם לא יודעים איך לפתור אותו ולהגיע, להשיג אותו. אני נגיד בכל שנה, בראשון לינואר, קובע איך אני מסיים את השנה פי 10 בתחום מסוים. וואו. זו הייתה שנה אחת שבתחילת השנה אמרתי אני רוצה לקנות 10 נכסים, שנה קודם קניתי נכס אחד ולא ידעתי איך לעשות את זה. אז לקחתי אנשים שהם מבינים בדבר הזה, ומצעד לצעד, מחודש לחודש, הצלחתי להגיע ל10 נכסים. היה לי שנה אחת שאמרתי, אני רוצה להגיע ל10 יעדים בחול, הכי אקזוטיים, שזה היה אברסט, האיים האזוריים, אפריקה, הייתי 3 חודשים, טיול ספארי כזה, עם כל מיני להציל בעלי חיים, טיול התנדבות. נסעתי באמת להמון מקומות שחלמתי להגיע להם המון זמן, ואמרתי באותה שנה גם אני רוצה להוריד את כמות השעות שלי שאני עובד בהם לחצי. זאת אומרת, לעשות את אותה הכנסה בפחות מחצי הזמן. עכשיו, כשאתה קובע אתגר כזה, אתה לא תמיד יודע איך לעשות את זה. או שנה אחת אמרתי לעצמי, אני רוצה לתרגם את הספרים ל-30 שפות. בסוף אותה שנה היו לי 620 נכסים, שהם נכסים מניבים, שהם מתורגמים ל-33 שפות. אז בתחילת השנה לא ידעתי איך אני עושה את זה, ובסוף השנה הייתי כבר שם. ואז שנה אחרי זה אתה אומר, אוקיי, עכשיו אני הולך ליעד הבא שלי, מה היעד הבא ומה מעניין אותי לחזק. אוקיי. זה שריר מטורף. בסדר גמור. שאלה רביעית, איזה אמונות או אמונה בסיסיות אתה חושב שכל אחד צריך לסגל? אמונה שאתה הופך להיות אלוף העולם במשהו. לא משנה מבחינתי במה. במה שאתה רוצה. ולשחק גורויים. בסדר. זה להאמין מראש, למרות שאני לא ממש בטוח בזה, כן. להאמין שיהיה לי איזה משהו שאני פשוט מטורף. כן, אפילו דרך אגב לקחת איזה משהו שאתה מסתכל עליו בתור חיסרון, נגיד עולה חדש, יש לו מבטא. אז אני אומר, קח את המבטא הזה ותראה איך הדבר הזה הוא הדבר הכי טוב שקרה לך. תהיה אלוף עולם עם המבטא שלך. סגור. סתם דוגמה, כן? אין בעיה. מה העצה הכי גרועה שאפשר להביא לחבר צעירים? מה העצה הכי גרועה? העצה הכי גרועה. שבו על הספה, תנו לחיים לעבור לידכם, ואל תעשו שום דבר, כי אחרת תיכשלו. וואו, אוקיי, בסדר גמור. על איזה ספר אתה חושב שפשוט חייבים להיבחן בבחינת הבגרות? אבא עשיר, אבא אני. כן, קלאסי. אוקיי.
איך להתמודד עם חבר'ה בוגרים ממני שלא ממש מאמינים בי? שוב, איך? איך להתמודד עם חבר'ה בוגרים ממני שלא ממש מאמינים בי? איך אתה מתמודד? איך אתה תתמודד באופן אישי? קודם כל תביא תוצאות. ותאמין בעצמך. אתה לא צריך את האמונה שלהם, אתה צריך את האמונה שלך בעצמך, תביא תוצאות, כשאתה מביא תוצאות, אנשים מפסיקים בלבל את המוח. תחילים, אתה יודע, להתיישר ולראות שאתה תותח. למה שווה להתחיל מוקדם? אני חושב שדיברנו על זה מקודם. קודם כל, כי זה ייתן לכם פור על הרבה אנשים. היום אתם צעירים, יש לכם אנרגיה, יש לכם יכולות שבהמשך יהיה לכם פחות. בהמשך יש משפחה וילדים והמון חבר'ה צעירים בגיל לצורך היום בגילאים צעירים, הביאו משפחה והתמודדו עם הרבה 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 קשיים בתוך הזמן הזה שהם גם בונים את העסק שלהם וכל מיני אתגרים אחרים. אני לדוגמה בן 43, אבל רק עכשיו יש לי ילד בן שנה. זאת אומרת, אני את התקופה הקצרה שהיה לי יכולת ואפשרות לחיות וליהנות ולהגשים את עצמי וללמוד ולהתמקצע ולבנות עסקים וכל הדברים האלו, לקחתי כשאני פנוי להתעסק בזה באמת בצורה מאוד מאוד ב-100% כזה. אוקיי, שאלה אחרונה, איזה טיפ או תובנה היית נותן לעצמך הצעיר? עוף על זה. תעשה בדיוק מה שעשית, ותעשה את זה פשוט עם אנשים מומחים שהם יכולים לקחת אותך לשם. זה נגיד משהו שלא ידעתי ולא חשבתי עליו הרבה שנים, לקחת איתי עזרה. לקחת עזרה ולקחת אותה מאנשים שהם כבר עושים את זה. רק לקח לי הרבה זמן להבין ששם נמצא הקפיצה. שם נמצאת הקפיצה. לקחת בן אדם שהוא מומחה, שישלוף אותך מהמקום שאתה נמצא בו, ויביא אותך לתוצאות שאתה רוצה. אוקיי, בסדר גמור, עמית אופיר, תודה רבה לך, היה רעיון מטורף. וככה, מי שרוצה לקחת ממך עוד, לשמוע ממך עוד, איך אפשר? אז קודם כל, לא חסר דרכים להשיג אותי, להגיע לעסק שלנו, לרשום עמית אופיר או מינוף עסקי או חופש כלכלי, אתם תגיעו ישר למשחק שפיתחתי, משחק שבאמת עוזר לבנות את אותה שיטה שהסברתי עליה במהלך הרעיון. משחק שבעיניי יש לו באמת חשיבות מאוד גדולה בנושא של השכלה פיננסית. מי שרוצה ייעוץ, מוזמן להגיע לייעוץ, איך לפתוח עסקים, איך להכניס, זאת אומרת, איך לייצר הכנסה פסיבית, איך לייצר ריבוי מקורות הכנסה וכל הדברים האלו. ובגדול, המשחק הזה, אני חושב שהוא הדלת, נקרא לזה הדלת הראשית, ואני ממליץ לכל אחד ואחת מכם, אם אתם רוצים חופש כלכלי, אז יש בפנים ערכה שהיא כוללת בפנים גם ספר, דיברנו קודם על ספר, אז יש לי יותר מ-100 ספרים, פה יש את אחד מהם שנקרא חופש כלכלי, הוא מסביר את השיטה הזאת יותר לעומק, ואת משחק הקלפים שמבוסס על השיטה עצמה, שכשאתה משחק את המשחק חופש כלכלי, יהיה לך הזדמנות להתאמן באותו מקום של ריבוי מקורות הכנסה, לבנות את הצוות הזה שאתה רוצה שיהיה יקיף אותך, לחשוב בצורה של מה יוצא לי מזה ולא כמה זה עולה לי, ובסופו של דבר להבין איך עסק של מיליון שקל בשנה, איך הוא פועל וממה הוא מורכב. כל קלף פה יש לו חשיבות מאוד גדולה במשחק וגם בחיים האמיתיים. אז okay. מי שרוצה, המשחק הזה עולה 200 שקלים, אפשר להזמין אותו, וזה באמת ההמלצה הכי טובה שיש לי למישהו שרוצה לבנות לעצמו את החוסן המנטלי, את ההיבט הפיננסי, וגם כמובן את האופי היזמי הזה שדיברתי עליו של עסק של מיליון שקל בשנה. תירשמו עכשיו כדי שגם אתם תוכלו לבנות את החופש הכלכלי שלכם.